יצא יפה. אתה חושב? כן, בוא, צריך לזוז. אני בטוח שהשומר יאהב את זה. נו! אני בא, אני בא. שלום, אני שחר, השומר השני בסטודיו. יש כמה דברים שאני רוצה לומר לך בשבילכם כל הלילה הזאת. היו פה כמה תקלות ורציתי לומר לך כמה מילים שלא יקרו את בעיות. אז משום מה בשעות הלילה טל מוסר מפני בצורה מוזרה מאוד. הראינו לטל את ההקלטות וטל משום מסרב לנו שזה לא. טל פעם אחת כמעט נכנס אליי לחדר, אז תיזהר. תסגור את הדלת. שים לב, כשתסגיר את הדלת לא לך אור שזה חדר חדש ואת כאילו שמור במתן. לגבי האישה הזאת עם הטל התיבור, פשוט תחדש כל פעם את הנגן מוזיקה. אה כן, גם אל תסגור את הדלת ליותר מדי זמן. משום האישה הזאת באה, אז תזהר, אני צריך ללכת, אז תחזור.